מפכ"ל המשטרה, רב ניצב רוני אלשיך, הגיע הבוקר לוועדת הפנים לדיון בנושא מסמך יצחקי, אותו מסמך משטרתי סודי שריכז מידע בדבר חשדות שונים נגד חברי כנסת. המפכ"ל הצדיק את עצם קיומו של המסמך, אבל בנוסף השווה את המידע שנמצא בתוכו להררי זבל. חברי כנסת דרשו לדעת מה קיים במסמך, והמפכ"ל התעקש כי על המשטרה מופעל לחץ בעיקר מצד התקשורת. אושרת צרויה הייתה בדיון. אחרי שנמנע מלהגיע לדיון על המסמך המשטרתי המאגד מידע על חברי כנסת, מפכ"ל המשטרה הגיע היום לוועדת הפנים. התשובה, אדוני המפכ"ל, שאתם נתתם שלא יסתדר אילוצי יומד, לדעתי, לא מכובדת. אני מתנצל אם יש בינינו אי הבנה, אבל אני הבנתי שככל שחוות הדעת המשפטית בתוקף לא תתקיים הישיבה. עוד בראשית דבריו הנמיך את הציפיות כשאמר שאין לו אפשרות לשים את כל הדברים על השולחן ולהסיר את העננה. אלשיך הצדיק את המסמך ואמר כי הוא נעשה כדי לעמוד בהנחיות של היועץ המשפטי לממשלה, אך הוסיף כי ראוי ששיטת הבקרה תשונה. אתה מצדיק את המסמך? שנייה, מאוד מצדיק את המסמך. לא רק שאני מצדיק את המסמך, הוא מוצג הפוך ממטרתו. אני מקווה שכנראה לא יפתיע אתכם שמגיע הררי מידע על ידי כל מלא בעלי אינטרסים, כולל על חברי כנסת, אל המשטרה. מה לעשות? גם אנחנו מדינה דמוקרטית, אז מותר להכפיש ומותר לספר סיפורים, מותר גם להגיד דברים אמיתיים. להגיד לכם שהרוב זבל? כן, הרוב זבל. מה אמור שר הביטחון פנים שהוא מדבר עם המשטרה לחשוב או להגיד שהוא יודע שאתם מחזיקים עליו מידע, או בקיצור מחזיקים אותו בביצים? ובמקרה הזה נטרלתם אותו מיד מלדון בפרשה הזאת, מלבדוק אתכם. ומי יבדוק את המשטרה? אבל אם באיזושהי דרך פוליטיקאים מפעילים לחץ נגד מי שאמור לחקור את השחיתות שלהם, זה אחד הדברים הראשונים שכל מדינת ישראל צריכה לדעת, ובטח פה בכנסת ישראל. לטענת אלשיך, מעולם לא הופעל על המשטרה לחץ מצד הפוליטיקאים, והוא מפנה את הזרקור לכיוון נוח יותר. למען הסר ספק, לא הופעל עלינו שום לחץ מפוליטיקאים. לא היה, לא נברא. כאשר הכחשנו את זה, חזרו גם העיתונאים ואמרו שנכון, זה לא נאמר, זה נאמר מפי. אנחנו מכירים מה זה תקשורת. אנחנו אמרנו בצורה ברורה מאוד. אין עלינו לחץ של פוליטיקאים. יש לנו לחץ של תקשורת שכל אחד מספיק אינטליגנטי לפרש מי נראה לו ומה נראה לו שמפעיל את הלחצים האלה. המפכ"ל הדגיש שוב ושוב שהעבירה בפרשת מסמך יצחקי היא עצם ההדלפה. מה שחמור פה הוא הדלפה של המסמך. זו עבירה פלילית חמורה. בוודאי המגמתיות שלה, שבגינה אנחנו יושבים פה. כי מי שהדליף את זה, המגמה שלו הייתה שנשב פה. היועץ המשפטי לממשלה, שלא ידע תחילה על קיום המסמך, הוטרד כששמע עליו לראשונה, אך כשנחשף לחומרים הבין שלא מדובר באיסוף יזום של חומר, אלא לצורכי בקרה בלבד. אם באמת משטרת ישראל אוספת מידע וחומר מודיעיני, מחזיקים ב-120 מגירות, שצריכים להתחלף אגב, כי אחר הח"כים מתחלפים, הדבר הזה הוא שיבוש חמור ביותר של יסודות משטר דמוקרטי. לגבי מטרת הכנת המסמך, אנחנו יכולים לומר באופן הכי נחרץ וברור, והיועץ המשפטי אמר את זה, מטרת המסמך לחלוטין לא הייתה דבר מעין זה. אין דבר כזה איסוף יזום של חומרים על ידי המשטרה. יושב ראש הכנסת יולי יואל אדלשטיין פנה ליועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט לסיים את הטיפול בבדיקת המסמך. בינתיים בוועדה חברי הכנסת בזה אחר זה הפנו שאלות למפכ"ל, כשרובן חזרו על עצמן. מדוע יש ריכוז מידע ואיך קרה שהמידע הודלף? הם קראו למשטרה לפעול אם יש מידע מפליל, ואם אין כזה לגנוז את המסמך. חבר הכנסת רוזנטל, עיתונאי חוקר בעברו, סיפר מה הוא יודע על המסמך. במסמך יש 3 או 4 מקרים שקשורים לחבר הכנסת והשר לשעבר פואד בן אליעזר. אחד מהם הגיע למיצוי וכתב ותביעה, 4 אחרים לא נבדקו לעומק, או לפחות אחד מהם, אני בוודאות יודע שלא נבדק לעומק, לא נבדק. אז אם אחד לא נבדק, אז בשביל מה אספתם את המידע, ואיזה מין בדיקה עשיתם לצורך הבדיקה שלא נבדק בה, לפחות חלק מהתלונות שנמצא שם. הייתה לי פגישת עבודה עם איזה שר שאני לא רוצה לומר את שמו. והוא סיפר סיפור, שכשבאתי פה לכנסת כבר יצא לי ככה לשמוע אותו כבדיחה, אבל זאת בדיחה עצובה, שמסתובבת כאן במסדרונות, על איזה 120 מגירות ששוכבות בפרקליטות המדינה, וכנראה כל פעם דוחפים שם לכל מגירה איזה חומר, וכשצריך אז פותחים את המגירה. גם עניינו של ראש הממשלה בנימין נתניהו עלה בדיון. חברת הכנסת רויטל סואד שאלה את המפכ"ל מה הוא יודע על הדיווחים האחרונים והאם מתבצעת חקירה, אך היא נבלמת על ידי היושב ראש אמסלם.
האם מתנהלת חקירה כנגד ראש הממשלה? ראש הממשלה הוא לא הנושא כאן. לא מגיע לנו לדעת פה היום האם יש חקירה שמתנהלת כנגד ראש הממשלה? אני מבינה, דודי, כי אתה לא רוצה שאני אשאל את השאלה הזאת. לא, שנייה, תקשיבי לי. תקשיבי לי, אני קבעתי מה נושא הדיון. את רוצה דיון על חקירת ראש הממשלה, תפני אליי, יכול להיות שאני אעשה אותו. חוזרים למסמך יצחקי, למה ראש אגף החקירות מני יצחקי החליט לחקור? מי הם אותם חברי כנסת שנמצאים במסמך, והאם החומר נגדם מצדיק פתיחת חקירה? מי המדליף ולמי היה אינטרס לעשות זאת? רבות השאלות שעלו ותשובות בתום הוועדה, אין. הערפל עדיין קיים. המסמך היה טוב לנקודת הזמן הספציפית אז, ואז זה נדרש, אז נדרשתי לזה, ראיתי. מה זה נדרשת? למה נדרשת לזה? מישהו ביקש ממך את זה? אני אגיד לך מה היה. הוא התלונן שהמידע בגינו שוכב במשטרה שנתיים קודם. ויוצא, בהתמודדות על הנשיאות. למה הוא יצא לפני הנשיאות? ואז הם התבקשו לתת לזה תשובות. הוא עבר לרשות המסים ונתקע שם. באחוז, אני אומר לך מה היה. עזוב. יושב ראש הוועדה, דודי אמסלם, שכמו אחרים לא הסתפק בתשובות הצמרת המשטרתית, אמר כי יפנה למבקר המדינה, כדי שזה אולי יצליח לשפוך אור על המסמך.